אני רוצה להמחיש לכם את התכונה המדהימה שנקראת רטש במסגרת השפצור של הפנים, ונכנסתי לאינטרנט, כתבתי באמת את המילה אקנה, וקיבלתי תמונה של אחת הבחורות, וכאן למטה אתם רואים גם יש את האזכור איפה זה צולם. אני לא עומד בפיתוי, לוחץ פה על המקום, והנה כאן המקום, הבית שבה זה היא נולדה, או כלומר שהיא צולמה. אני יכול קצת להתרחק בעזרת מינוס, ולראות את העיר, את המדינה, ואנחנו נמצאים באולצת, כאן בפינדלנד. זה הקטע הזה, נחמד. אבל לענייננו, אני רוצה דאבקליק לטפל בה בכל הבעיות של הפצעים שיש לה. טובת העניין, יש פה רטש. רטש. תראו, עוד פעם אני חייב להזכיר, זה רק אפיקסה, זה לא תוכנה מקצועית מבחינת הרטש והיכולות, אבל עדיין בחלק מהמקרים אנחנו נופתע לטובה מהיכולות הנחמדות שלה. אין ספק שבתוכנות מסוימות היינו יכולים לעשות זה אולי אפילו יותר טוב. אני התקרבתי, רואים פה את הריבוע הלבן? אני יכול להתקרב? בעיה, בעיה. הבעיה הראשונה שלנו זה כאן. יש לי כאן את גודל המברשת. אני משנה ימינה או שמאלה ורואה את העיגול גדל, ואני רוצה להקיף את כל הבעיה בתיק אחד. והבעיה סולקה. רגע, הייתי צריך תיק אחד נוסף, או שאני פשוט הולך ליד ולוקח את האור באזור הזה. כאן תיק ותיק. וכאן סולק. אני רוצה כאן, או בוא ניקח מקומות שאני יכול תיק. אני עושה כאילו דאבל קליק מעין, יש פה אבל איזה פס לא נעים שהוא עושה לי. אז בואו נראה עכשיו קצת אחרת. תראו, אני יכול לקחת כאן אזור מסוים שבו אין בעיות. כאן, לאזור הזה אני קצת יקטין, מעליו, באזור הזה נקי. אז פעם ראשונה אני עומד כאן, הולך לאזור הנקי, טיק ועושה לידו. וככה למעשה פצע פצע, אני הולך ומשפר ומסלק אותם באזורים שלאדם שאין בהם כרגע שום בעיה. בואו ניקח את הפצעון הזה שהוא באמת גדול, כאן קצת מכאן, אני מגדיל את המברשת ולוקח הפעם אזור גדול מאוד כאן והולך לכאן, וממש הפכתי להיות כאן לעת מצוא קוסמטיקאי. טוב, המצב ההתחלתי היה קשה, תסכימו איתי שזה כאן באמת לא, כאן זה בעיה, אין לי אזור, או אולי כאן, אין לי אזור פרפקט שאני יכול להגיד לכם יפה. בואו נראה קצת למטה, ראיתי כאן בעיה רצינית, אני במקסימום, אז נעשה את זה בשתי נגלות, נגלה אחת, אני בא לכאן ללכי, מנסה לראות שהצבע באמת מתאים. עוד פעם, לוקח כאן למטה, טיק וטיק. ועוד אחד, טיק וקצת הצידה. כמה פעמים שכאלה, ואנחנו איכשהו באמת את האזור, הייתה כאן, אני לא זוכר אם אתם זוכרים, אבל הייתה כאן ממש בעיה חמורה מאוד. אני חושב שרואים ברור. אני רק אמחיש לכם על איזה כאן למטה, כאן זה ממש יהיה הבדל גדול, שרואים את הנקודה השחורה, זה הפעם לא פצע, אלא נקודת חן, אני עומד עליה, והולך קצת הצידה, ושמתם לב, הנקודה נעלמה. בואו נחזור לתמונה המקורית, נגיד לו כאן החל, לא למקורית, לגדולה, וכאן רואים את כל המצח, קצת באמת שיפרתי, קצת פה. במקרה הזה שלנו, יש כאן, באה בחורה באמת עם הרבה בעיות, אבל בכל מצב רגיל שאתם רוצים לטפל ולעשות, ככה אפשר בקלות בעזרת האפשרות הזאת. כגימיק, אנחנו נעשה לה עין במצח. באמת כגימיק לגמרי, אני לוקח את לוקח את הרטש, מגדיל את המברשת, רואים כאן? אני עומד תחילה במקום ששם, כאילו אני רוצה להעתיק ממקום אחר. אז בדרך כלל אני עומד כאן, ולוקח את האור מכאן. הפעם אני לא אקח את האור, הפעם אני אקח את העין מהאזור הזה, ואתן לה כאן. אז הנה כאן יצרנו לנו עין במצח, ככה רק כהמחשה. עוד פעם, אני יכול לעמוד כאן ליד, ללכת כאן לאזור הזה, והופה. וככה פעם אחרונה, לבוא לכאן. והנה יצרנו לנו מה שנקרא עין שלישית.